סופרייז! אז ככה חברים, מה שלומכם? אני וליאם החלטנו להתחיל את היוטיוב, את הסרטון שלנו ככה בהקדמה מי אנחנו, מה אנחנו עושים, נכון ים? פיצות מוכנות. אז אני הולך לראות את הפיצות ונחזור אליכם חברים. אתם תופתעו. ותראו קסם, תראו קסם. טון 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 טון. סוזי, זה הפוך? זה הפוך, אבל המצלמה הפוכה ככה. לא יודע. בקיצור, עכשיו הם לא פה והם. סוף סוף היא חזרה, אחרי שנה שהייתה כזה. וואו. טלפון, דיבורים. טוב, היא אוהבת לצעוק על חברה שלו. לצעוק, אני לא צועקת. אוקיי, אני לפעמים לא שומעת את עצמי, אז חושבים שאני צועקת. כן. אבל אני לא צועקת. אני לוחשת! גדול. יש משהו שאנחנו נשמור לסוף, שזה ממש חשוב לספר, כדי שבאמת יבינו אותה. אוקיי? בקיצור, אמה, יצרנו אצל אמה, נכון? נכון. אמה היא בגיל 2, ואנחנו מדברים על סוזי, לא על אמה, אז כן. בקיצור, על מה לדבר? אז דיברנו על אמה שהיא ככה הכוכב שלנו, האור שלנו, שאתם תכירו אותה בהמשך אם תרצו. יש לה ערוץ משלה, אני פתחתי לה. נכון, היא כזאת חמודה. אל תשאלו אותי בלי שאלות, אוקיי? בכל מקרה חברים, תקשיבו, אנחנו רוצים להראות לכם קצת מהמשחקים שלנו, מהסרטונים שלנו, שתתרשמו ושנהנה ביחד. אתם יודעים, סופרייז זה המוטו שלנו. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? אוקיי, מה עוד לספר להם? מה עוד אתם רוצים לדעת? חבל, זה יכול להיות רעיון אם יש צ'אט כזה שאנשים שואלים אותנו שאלות, להיכנס לבלוג של לייב. אנחנו יכולים לעשות לייב. אז אולי נעשה לייב. אבל לי אבל צריך רק 50 מינויים. אוקיי. אז נתחיל. אבל לא נראה לי גם אם אנחנו נעשה את זה בהמשך. גם אם נעשה לייב, לא יהיה לך הרבה צפיות. אנחנו נעשה את זה גם בהמשך, ואנחנו נשמח לשמוע את הביקורות שלכם. אוקיי, עכשיו את רוצה לספר את הדבר הכי חשוב? רגע, בואי נתחיל. אז ככה חברים. רגע, אבל שנייה. קודם כל, יש עוד משהו שצריכים לדעת עליו? מה, אתה תתחיל, אני אמשיך, אני זורמת איתך. אוקיי, אז בקיצור, התחלנו את הערוץ הזה ממש. אתמול התחלנו לעבוד עליו, והיום אנחנו העלינו את הסרטון הראשון. נראה לי כבר יש איזה מנוי אחד. אתה חושב? בוא נראה. איפה היא לטעות? רגע, שנייה, אני רציתי להראות את הטלפון שלה. אז זה הטלפון אייפון שאין בו וואטסאפ. עם שתי טלפונים. אז אנחנו מצלמים מהטלפון השני. איפה הטלפון? הטלפון השני. אנחנו מצלמים עם הטלפון השני את הסרטונים ואת כל האלה. כרגע נצלם... חברים, תקשיבו. יש, חלקם יגידו שאין על האייפון וחלקם יגידו שאין על גלקסי. אני אישית יותר מתחברת גם לגלקסי, אני לא יודעת למה, למרות שאומרים לי כל הזמן אייפון. גם אני. אני יותר מתנהל... אתם רואים את זה? זה לא אייפון. אין פה אייפון. אין פה אייפון. אני קניתי אייפון דווקא חדש. לא, את קנית, זה דבר ראשון, זה מתנה ליום הולדת. קנו לי, נכון, אתה צודק, תודה שאתה מתקן אותי. קנו לי מתנה ליום הולדת אייפון, ואני יכולה להגיד לכם שאני פחות משתמשת בו ויותר בגלקסי. אבל שוב, זה כל אחד... בגלל שיש לה וואטסאפ בגלקסי. נכון. אז יאללה, נספר את החלק
הכי חשוב? והכי קצת גם כואב. הכי כואב, כן. מלא אמוציות. אתם רואים אותה? זאת אמא שלי, אוקיי? והיא נרצחה במסיבה. בנובה. כן. לכל מי... באוקטובר. כן, ב7 באוקטובר. גם אני הייתי במסיבה. קודם כל זאת אימא של ליאם, שאני הייתי החברה שלה, הכי טובה והכי קרובה אליה. ואנחנו גם גידלנו ביחד את כולם, והיה לנו כיף, ולצערנו, והכי כואב לנו שהיא לא איתנו. גם אני הייתי במסיבה בנובה. היא שרדה את זה. כן, זה כואב להגיד ששרדתי כשאיבדת את המשהו הכי יקר לך, שהוא הכי יקר לך, אז זה קצת גם עצוב להגיד את זה. אגב, אתם יכולים לראות גם על הקיר כל התמונות שלה. אנחנו כל דבר שאנחנו עושים שאיתנו וחלק מאיתנו, אז תדעו שקוראים לה רומי, וחלק מאיתנו בכל דבר שאנחנו נעשה, או אי פעם נצליח, או... חוץ מבלבים ברבו. בלבים ברבו, מה זה? אוקיי. בקיצור, נראה לי אפשר לעשות חברים! 3, 4 סורפרייז! אז ככה חברים. אז נראה לי פה אפשר לסיים. נסיים פה? כן, בגלל ששמרנו את הדבר הכי חשוב לסוף. רגע, בוא נספר להם קצת מה יהיה בשאלה אם שהם יהיו סקרנים לגבי הפעם הבאה. מה יהיה לנו בלייב הבא? אז אנחנו מתכננים... הוא עשיתי פלוט. דודו, אנחנו הולכים לעשות סקוואד בסטרס. אנחנו מתכננים לעשות עוד הרבה משחקים. סקוואד בסטרס זה יהיה הבא. למה את מדברת חלש? נכון. ונראה לי שאנחנו נוכל לראות אתכם אז גם... כבר שם! אוקיי, רגע. אוקיי, סליחה, אני מצטער, אבל אז בכל מקרה חברים, אני מחכה לראות אתכם, אני אוהבת אתכם, אנחנו ניפגש ונהנה ונעשה הרבה חיים ביחד, אז ניפגש בנקסט הבא. ונראה אתכם שם!